קוראים לי שי גורטלר, אני כרגע עושה את התואר השני שלי באוניברסיטה העברית, והנושא של התזה שלי זה מדיניות הכליאה הישראלית, ספציפית כלפי האסירים הפוליטיים סלש ביטחוניים הפלסטינים. ארחיב בהמשך על ההבדל כמובן בין שתי ההגדרות האלה. אני מתכנן להמשיך ולהתעסק בנושא הזה בדוקטורט שאני מתחיל בספטמבר באוניברסיטת מיניסוטה בארצות הברית. וזהו, אז נושא של ההרצאה של היום זה מאבק תנועת האסירים הפלסטינים בבתי הכלא הישראלים ומדיניות הכליאה הישראלית. כמו שהתחלתי להגיד, בתזה שלי אני מתעסק יותר בצד הישראלי של הסיפור. זה מה שמעניין אותי. אני בא ממדע המדינה, אני מתעסק בתפיסות של הפעלת כוח, ואני רגע אגע בצד התיאורטי של העבודה שלי, אני מתעסק במה אנחנו חושבים על בתי כלא, בעוד שבדמיון הציבורי בתי כלא, זאת אומרת אוטומטית, אנחנו תופסים אותם כמקומות של דיכוי, בפועל מתרחשים בהם כל מיני דברים שהם אולי הפוכים מדיכוי, יש שם כל מיני תהליכים של בנייה, תוצרים שיוצאים מתוך בתי הכלא, בהקשר הישראלי-פלסטיני, פוליטיקה, שמשתנה, בני אדם שנכנסים לכלא בצורה אחת ואולי יוצאים ממנו בצורה אחרת, וזה ככה כותרת הכללית אולי של מה שאני עושה, אני אגע בזה קצת בסוף ההרצאה, אבל בניגוד למה שמעניין אותי בתזה שלי, כאן אני אדבר יותר על הצד הפלסטיני. בתזה שלי אני לא כל כך מתעסק בסוציולוגיה של בתי הכלא הישראלים, כלומר של האסירים שכלואים בתוך בתי הכלא הישראלים, סליחה, או בהיסטוריה של הכליאה הישראלית. לא מתעסק בהם כנושא בפני עצמו. כמובן, כדי לדבר על מדיניות הכליאה, אני אוטומטית צריך כן לשאול שאלות על מה קרה בבתי הכלא. אבל שוב, זה לא, מבחינתי לפחות, זה לא הנושא של מה שאני מתעסק איתו. אבל זה כן, כמו שאמרתי, מה שאני אדבר עליו כאן, קודם כל באמת, כמו שטליה התחילה לומר, זה נושא שלא כל כך מדובר בציבוריות הישראלית בכלל, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים כל כך מה קורה בבתי כלא, כן, יש כותרות, זאת אומרת, בטח שהנוכחים פה, שמעו את השם סמרי סאווי לפני שנתיים חדר עדנן וכן הלאה, אלה דברים שכן מבליחים, אבל באופן כללי, מה קרה בבתי הכלא זה דבר שאנחנו, זאת אומרת, אני מתייחס גם לעצמי, לא כל כך יודעים. עכשיו, עוד פרט לגבי, זאת אומרת, כמו שטליה אמרה, אני באמת חבר בלוחמים לשלום, זאת אומרת, רדום מאוד יש לציין, בעבר כשגרתי בבאר שבע, הייתי פעיל בקבוצה של באר שבע חברון, היום אני גר בירושלים, פחות פעיל בהקשר הזה, אבל בין העת, מה שהביא אותי ללוחמים לשלום, זה העבר שלי בתור סוהר. הייתי קצין משטרה צבאית בבתי סוהר לאסירים ביטחוניים, סלש פוליטיים, בכלא מגידו, כלא אופר, וזה מה ששוב גם הביא אותי בזמנו ללוחמים לשלום, וגם אפשר לשער מה שהביא אותי לנושא המחקר הזה. אז בואו נתחיל ולדבר על מדיניות הכליאה, דווקא עם מספרי האסירים, קצת לדבר על ההיקף של התופעה. אז לקחתי כאן מבחר של שנים שאפשר דרכן לדבר על מגמות. אז כמובן ש-67 זו שנה מאוד משמעותית, כן? בהקשר של מספרי אסירים ביטחוניים, למרות שהיו אסירים ביטחוניים גם לפני. אז ב-1970, כן? יש סדר גודל של בערך 3,000 עצורים. ב-1989, כלומר, באינטיפאדה השנייה, אנחנו רואים סך הכל 13,000 עצורים, ואז המספר הראשונה, כן. אמרתי שנייה? אינטיפאדה הראשונה, כן? 13,000 עצורים. אחרי זה, בטח שבעקבות הסכם אוסלו, המספר הזה יורד משמעותית. ואז בעקבות האינטיפאדה השנייה, כן? בספטמבר 2000, המספר מתחיל לעלות שוב. 2007, אנחנו מדברים על העשור האחרון, 2007 זה זמן השיא, שלאחריו שוב אנחנו רואים ירידה במספרי האסירים. נכון להיום יש משהו כמו 4,600 אסירים. כאן אתם רואים איזושהי חלוקה בין שירות בתי הסוהר לצה"ל. בשנים הראשונות, זאת אומרת כבר אחרי הכיבוש ב-67, אז מהר מאוד בתי הכלא עברו לתחום אחריותו של שירות בתי הסוהר, ובשנים מאוחרות יותר, ובעיקר באינטיפאדה הראשונה, צה"ל פתח מתקני הכליאה. אנחנו רואים בזמן האינטיפאדה הראשונה יש בצה"ל הרבה יותר אסירים, קציעות, מגידו, עופר, בתי כלא נוספים ברחבי הגדה המערבית וברצועת עזה, מחזיקים הרבה מאוד
אסירים, והמגמה הזאת הולכת ופוחתת, עד שבערך בשנת 2005-2006, שלושת בתי הכלא הגדולים האלה, קציעות מגידו ועופר, עוברים לרשות שירות בתי הסוהר, והיום יש ממש כמות מאוד מצומצמת, בערך 20 אסירים, פחות או יותר, במתקני השעיה של צה"ל, כלומר, באמת, נכון לעכשיו, עיקר המסה היא בשב"ס, ובאופן כלי אפשר להגיד ששב"ס זה גם הגוף שקובע את מדיניות הכליאה, גם מבחינה היסטורית, בצורה הרבה יותר משמעותית מאשר צה"ל. בצה"ל בדרך כלל האסירים שישבו הם כאלה שהיה להם תקופות מאסר יחסית נמוכות, משהו כמו עד 5 שנים וכן הלאה, ואנשים שנשפטו בתקופות מאסר משמעותיות יותר, כאמור, ישבו בשירות בתי הסוהר. מבחינת מספר האסירים הכללי, אז כמו הרבה דברים בתחום הזה, אנחנו לא יודעים את את המספר האמיתי. משרד האסירים הפלסטיני מעריך שמדובר במשהו כמו 800 אלף אסירים, כלומר, בן אדם שנכנס, נגיד, 4 פעמים לבתי הסוהר, נכנס פה בספירה הזאת של 800 אלף פעם אחת. בצד הישראלי אין לנו מספרים רשמיים, שוב, צה"ל בשירות בתי הסוהר לא מספקים איזשהו מספר רשמי, אבל יש כן איזשהו פרסום של איש מוסד לשעבר שהיה מעורב במגעים המדיניים, והוא נקב במספר של 500 אלף, אז זה מספר אחד שאפשר לאחז בו, כן? א', תבהיר את ההערה שלא כולל מזרח ירושלים, וב', אם אתה יכול להגיד, יודעים מה החלוקה בין מה שקרוי ערבי ישראל, כלומר, תושבי ישראל? כן. בשפוטים או שבכל גם וגם. זאת אומרת, מבחינת המניין, אני אתחיל עם השאלה הזאת. כן, זאת אומרת, מבחינת המספר הזה של 800 אלף, לא רק מעצר מנהלי, מספיק שאדם נעצר ל-24 שעות והוא נכנס למניין הזה. זאת אומרת, אנשים בכלל שהיו בבתי כלא, לגבי אזרחי ישראל, אז זאת אומרת, קודם כל הם מספרים כמובן, פלסטינים אזרחי ישראל מוגדרים, אם הם ביצעו עבירות שנחשבות בעיני המערכת הישראלית כביטחוניות, הם מוגדרים כאסירים ביטחוניים, נכנסים לקטגוריה הזו, ולכן הם נכנסים בספירה הזו. אני אתנצל את השאלה הזאת כדי לדבר קצת על ההבדל בין ההגדרות האלה. אז קודם כל המילה הזאת, אסיר ביטחוני, זאת הגדרה אדמיניסטרטיבית, מנהלית, של שירות בתי הסוהר. כלומר, זה לא משהו שהתחיל בתוך ספר החוקים הישראלי או משהו כזה. שירות בתי הסוהר היה צריך איזושהי הגדרה כדי להתייחס לאסירים האלה בצורה שונה ממה שהוא מתייחס לאסירים פליליים, לאסירים רגילים נקרא לזה, ולכן הוא הכניס אותם תחת הכותרת הזו של אסירים ביטחוניים, שמאפשרת לו, לדוגמה, לא לתת להם לצאת לחופשות הביתה, לא לתת להם, אם נסתכל על המצב היום, לא לתת להם את הזכות להשתמש בטלפון ציבורי שיש באגפים בתוך בתי הכלא, וכל מיני דברים מהסוג הזה, שנובעים שוב מתוקף זה ששירות בתי הסוהר רואה באסירים האלה באמת איום ביטחוני. וזאת ההגדרה. בשלבים מאוחרים יותר היא כן מקבלת איזשהו הקשר משפטי, כן, בבתי משפט מתחילים להשתמש בהגדרה הזו, אבל המקור שלה הוא כאמור פשוט צורך מנהלי של שירות בתי הסוהר. הפלסטינים מהצד שלהם כמובן שלא מקבלים את ההגדרה הזאת של אסיר ביטחוני, כן? הם משתמשים בשם הזה כי, זאת אומרת, מתוך איזשהו הרגל, אבל מבחינתם האוכלוסייה הזאת הם כולם או שבועי מלחמה, זאת אומרת אנשים שנלחמו עבור העם שלהם ונאסרו בשל כך ולכן הם שבועי מלחמה, או מהצד השני אסירים פוליטיים. כלומר, לא מקבלים את היותם איום ביטחוני, אלא באמת אנשים שנאבקו עבור העם שלהם וכן הלאה. אנחנו לא מכירים איזשהם הגדרות ביניים, כלומר גם האסירים האירים שבריטניה עצרה בזמנו, גם הם נחשבו כאסירים פוליטיים בדרום אפריקה וכן הלאה, וגם כאן אצלנו לפני 48, בזמן המנדט הבריטי, אז לא, זאת אומרת, מבחינת היישוב היהודי לא היה כל עוררין על זה שהאסירים היהודים שנכלאו על ידי המנדט אינם אסירים פוליטיים. זו המילה שהעיתונות, השיח הציבורי, כולו השתמש בה, לפחות בשנים האלה לא היה בזה מחלוקת. היום יש בערך 150 פלסטינים אזרחי ישראל שמוגדרים כאסירים ביטחוניים. המספר הזה משתנה לאורך השנים, זה סיפור גם מאוד נרחב בפני עצמו. אבל שוב, אז לשאלתך, יש אסירים פלסטינים אזרחי ישראל שהם אסירים ביטחוניים. שוב, הכמות הזו היא כמות יחסית קטנה אחרי 67. מאשר האסירים של תושבי הגדה והרצועה. ולגבי לא כולל מזרח ירושלים, המספרים האלה הם מספרים משירות בתי הסוהר.
שירות בתי הסוהר מתוקף, בשנים מסוימות, מתוקף רצונו להנחיך את השלטון הישראלי בתוך מזרח ירושלים, לא הגדיר את מזרח ירושלים כגדה. ולכן בדוחות שהוא הוציא, אז האסירים שהם תושבי מזרח ירושלים פשוט נספרו ביחד עם הפלסטינים אזרחי ישראל. לא הוגדרו כתושבי הגדה, שוב, מתוך הראייה של ישראל שמזרח ירושלים זה מקום שהחוק הישראלי חל בו וכן הלאה. זה בכל מקרה 150 לכאן או לכאן. הסוגריים שלא כולל מזרח ירושלים זה אך ורק לגבי 1970. כלומר, שאר השנים פה הם כבר כן מוכנסים לתוך הספירה הזו. אוקיי? אז שוב, יכול באמת שספציפית ב-1970 הספירה הייתה פחות ברורה, כן? אז אותה כמות שהזכרתי, אני לא יודע אם זה 2850 או 3,000. אז התחלתי לדבר על ההיסטוריה, אני אמשיך מהנקודה הזו. באמת הסיפור של מה שאפשר לקרוא למדיניות הכלייה הישראלית הוא לא מתחיל ב-1967, אני מעדיף שניקח כנקודת התחלה כלשהי, איזושהי קטטה שהייתה בבתי הכלא של המנדט בינואר 1947. הקטטה הזאת מתרחשת בין אסירים יהודים, שוב, אסירים פוליטיים יהודים, לבין אסירים פלסטינים, גם פליליים וגם פוליטיים מהצד הפלסטיני. ובעקבות הקטטה הזו מחליטים להפריד בשירות בתי הסוהר המנדטורי בין האסירים היהודים לאסירים הפלסטינים. כלומר, עוד לפני נובמבר 1947, עוד לפני החלטת החלוקה, כבר יש איזושהי הפרדה בתוך בתי הכלא, כאיזשהו משהו שקצת מנבא אולי איזשהו עתיד פוליטי מסוים. כן, שוב, זה קורה בבתי הכלא לפני שזה קורה מבחינה פוליטית בארץ עצמה. בקטטה הזו נהרג או נרצח חובש יהודי, כלומר איש סגל, בתוך כלא ירושלים, שבה הייתה הקטטה. לאחר הקמת מדינת ישראל, בתי הכלא של בריטניה עוברים לרשות מדינת ישראל, שירות בתי הסוהר מוקם בראשון לראשון 49, ובעצם בתי הכלא האלה נהיים בתי כלא ישראלים. אגב, בתי הכלא היחידים שלא נעשים בתי כלא ישראלים זה כלא עכו וכלא ירושלים, בגלל שיהודים הוצאו שם להורג או התאבדו וכן הלאה, אז מחליטים שלא להפוך אותם לבתי כלא ו לכלוא יהודים במקום שבו הבריטים כאמור הרגו יהודים אחרים. 1958 זו הנקודה הבאה שהיא משמעותית מבחינת מה שקורה בתוך בתי הכלא. מרד כלא שאטה זה אירוע שבאמת זעזע מאוד את הציבור באותה תקופה. איזשהו אסיר מצרי, מרגל מצרי בשם עלי אוסמן, מארגן בריחה או סוג של מרד, הוא עצמו נתפס, הוא לא מצליח לברוח, אבל 66 אסירים בסוף בורחים מכלא שאטה, הם מצליחים לחצות את הגבול לירדן, שהיה מאוד קרוב לכלא שאטה באזור ג'נין. אז שוב, 66 בורחים, 11 אסירים נהרגים במהלך ניסיון הבריחה, והאסירים גם מצליחים להרוג שני סוהרים, במה שבאמת זעזע מאוד גם את מערכת הכלייה וגם את הציבור הישראלי בכלל, וזו איזושהי נקודת מפנה במדיניות של ישראל מבחינת בתי הסוהר. אם עד ל-1958 הייתה איזושהי תפיסה טיפולית, נציב שירות בתי הסוהר היה דוקטור צבי חרמון קראו לו, היה עובד סוציאלי בהכשרתו. אז שוב, עד אז הוא ניסה להוביל איזושהי תפיסה מאוד טיפולית, ובעקבות המרד הזה, קודם כל הוא מודח מתפקידו, וממונה אדם בשם אריה ניר, שהיה קצין משטרה עד לאותו רגע, והוא באמת משליט איזושהי תפיסה ביטחונית מאוד עזה בתוך בתי הכלא. אריה ניר, אגב, בצורה שהיא מעניינת היסטורית, היה פחות או יותר המנהיג של האסירים היהודים שנלחמו בקטטה שתיארתי קודם ב-47. אז שוב, הוא היה אסיר פוליטי, הוא ישב 5 שנים בכלא הבריטי, והתגלגל להיות נציב שירות בתי הסוהר. הוא היה נציב ששירת בתקופה הארוכה ביותר, 18 שנה. הוא היה נציב, ובזמן הזה הוא הופך את שירות בתי הסוהר, שוב, למקום שכולו מתרכז סביב ביטחון. קצת את התפיסה שלו לגבי האסירים הביטחוניים אפשר לקרוא בציטוט שאתם יכולים לקרוא כאן. הציטוט הזה הוא מתוך איזושהי ישיבה שהוא השתתף בה ב-49, שוב, בסופה של מלחמת 48, כן, חוצפתם של הערבים הולכת וגדלה, היות ואינם מרגישים ביד החזקה שהייתה נהוגה בזמן שלטון הצבא הערבי.
לו באנו אליהם בכוח, היה דבר מקל גם עליהם להסתגל. כן, אז שוב, זאת התפיסה שמתחילה לשלוט פחות או יותר בשירות בתי הסוהר. נקודת הזמן המשמעותית הבאה היא מלחמת 67, שבה כמויות מאוד גדולות של אסירים פלסטינים נכלאים בידי ישראל. ב-1967 עצמה היו משהו כמו 1,500 אסירים שהוגדרו ביטחוניים, וב-1970, כמו שראינו בטבלה קודם, כבר יש 3,000, כן? כלומר, האוכלוסייה מכפילה את עצמה, וזה דבר שמאוד מראה את התנאים בתוך בתי הכלא. יש צפיפות מאוד מאוד גדולה. יש ניסיון לתת מענה לצפיפות הזו דרך הקמה של בתי סוהר בערים שצהל כובש, בכל עיר פלסטינית גדולה. לוקחים את המצודה הבריטית שהייתה שם, כן, מצודות טיגארט, מי שמכיר ומכירים שם בתי כלא, והבתי כלא גם יש בהם תנאים מאוד ירודים, הזנחה של הרבה שנים, ובאופן כללי אפשר להגיד שבמיוחד בעקבות 67, אז באמת המצב בבתי הסוהר הישראלים נהיה עוד יותר קשה ממה שהוא היה קודם. אז ככה להפיין בכמה כותרות את אותו היחס בתוך בתי הכלא הישראלים ואת המצב בהם באופן כללי, אז שוב, התנאים הפיזיים היו מאוד ירודים, התשתיות כאמור היו גרועות, הייתה צפיפות מאוד מאוד גדולה. מעבר לזה, אנשי הסגל בשירות בתי הסוהר נקטו גם באלימות שהאסירים מתארים אותה כמאוד אכזרית באותם שנים. עכשיו, אם אני כבר מזכיר את האלימות שהופעלה כנגד האסירים, אני אגיד שבמחקר שלי באופן כללי וגם בהרצאה הזאת, אני לא מתעסק בחקירות של השבק. זה משהו שהוא נמצא מבחינתי מחוץ לנושא המחקר שלי, אבל אם אני מזכיר אלימות כנגד אסירים, אז ברור שהפעלת הכוח הגדולה ביותר מתרחשת בזמן החקירה. האסירים שאני מראיין לצורך המחקר שלי, אני לא שואל אותם על זה, אבל תמיד כשאני שואל על היחס של הסוהרים, של שירות בתי הסוהר, הם עוברים לדבר על היחס של חוקרי המשטרה, חוקרי השב"כ, חוקרי הצבא וכן הלאה, ומתארים את העינויים שהם עברו בשנים האלה, כלומר מכות חשמל, מכות פיזיות וכן הלאה, אבל שוב, זה מבחינתי משהו שהוא לא חלק ממדיניות הכליאה פר סי, ולכן אני לא מתעסק בו. האסירים כן מתארים גם אלימות, במיוחד בבתי הכלא בגדה המערבית וברצועת עזה, מצד הסוהרים של שירות בתי הסוהר, שוב בשנים הראשונות האלה שאחרי 67. עוד משהו שהוא מאוד משמעותי מבחינת האסירים זה שאסור להם להחזיק ברכוש בשנים האלה. מותר להם את הבגדים שלהם, מותר להם סמיכה וזה הכל, פחות או יותר. וכדי לשנות את המצב הזה הם משתמשים בכלי היחיד שעומד לרשותם, וזה הגוף שלהם. הם מתחילים לאט לאט להתחיל שביתות רעב, שזה גם באמת מה שאנחנו כישראלים בעיקר מכירים מהסיפורים שמתרחשים בבתי כלא, כלומר זה מה שמצליח לפרוץ איזשהו מסך, ואנחנו באמת שומעים על שביתות רעב דרך התקשורת. מה שאני אעשה עכשיו זה קצת לדבר, זה גם באמת חלק עיקרי מההרצאה הזאת, לדבר על ההדרגתיות של שביתות הרעב האלה עצמן. אז השביתה הראשונה שנחשבת בעלת היקף משמעותי, זאת שביתה שקורית בערך שנתיים, כן, קצת פחות אחרי הכיבוש, ב-18 לפברואר 69, מתרחשת בכלא כפר יונה. בדרך כלל אני אשתמש בשמות שהפלסטינים נותנים לבתי הכלא. הם לא תמיד, שירות בתי הסוהר בשלב מסוים מתחיל לשנות את השמות, אז נגיד כלא כפר יונה זה כלא השמורת של היום בצומת בית ליד, כלא רמלה זה כלא איילון של היום, וכן הלאה, כלא אשקלון נגיד זה כלא שיקמה, אבל אלה השמות שיותר נהוגים. אסוף, זה התאריך של שביתת הרעב הראשונה שנמשכת 8 ימים. עכשיו, היו גם שביתות רעב לפני זה, כן? גם לפני 67, לדוגמה בשנת 62, באותו כלא כפר יונה הייתה שביתת רעב של 70 אסירים ביטחוניים, אבל שוב, היא הייתה בהיקף יחסית מצומצם, והיא גם לא שיפרה במידה ניכרת את תנאי הכליאה שוב באותו בית כלא. הדרישות של השביתה הראשונה הזו היו לשפר את האיכות ואת הכמות של המזון שהאסירים מקבלים. הם ביקשו לקבל כלי כתיבה בניסיון להתחיל לארגן קצת את עצמם, לקבל דף, לקבל עט. היה נועל בחלק מבתי הכלא, לא בכולם, שהאסירים מצווים לפנות לסוהרים בתואר אדוני, יסידי,
כל פעם. זאת אומרת, כל פעם שרוצים לדבר עם הסוער, חייבים לסיים את המשפט ביסידי, כל משפט. זאת אומרת, משהו שאולי מזכיר לנו, כן, את המפקד מהצבא או משהו כזה, שוב, היו חייבים כל משפט להשתמש בשם התואר הזה, מה שכמובן נתפס ביניהם כמאוד משפיל, ונאסר עליהם להיאסף בחצר בכלל. זאת אומרת, האסירים היו צריכים להיות מבודדים בתאים שלהם ולא להיפגש אחד עם השני. הם שובטים בניסיון, שוב, לשפר במקצת את התנאים האלה. השביטה הזאת בכלא כפר יונה לא נותנת להם שום דבר, בעוד שבכלא רמלה כן הם יכולים להפסיק להשתמש בתואר יסידי, ומקבלים דף נייר ועט כדי לכתוב, אז כן יש כבר איזשהו הישג קטן ראשוני כתוצאה מהשביטות האלה. השביטה השנייה מתרחשת בכלא אנשים, בנווה תרצה, שוב ב-1970, נמשכת 9 ימים, המטרות שלה, כן, לשחרר או להעמיד לדין אסירים מנהליים. מילה על אסירים מנהליים, אנשים שנשפטים, סליחה, לא נשפטים, מקבלים צו של אלוף לחצי שנה והולכים לכלא ללא משפט, בלי ראיות, בלי שום סוג של הליך משפטי מוכר. מה? זה נובע מזה, כן? בכל מקרה, הם לא יכולים לדעת את האשמה או להפריח את האשמה. אז שוב, זה סיבה אחת לשביטה הזו, להפסיק את העינויים וכיבוד זכויות אדם בסיסיות של האסירים. לשביטה הזו גם מצטרפים עוד בתי כלא לתקופה קצרה יותר מ9 ימים. השביטה הגדולה הבאה מתרחשת רק כמה חודשים לאחר מכן, בכלא אשקלון, משתתפים במשהו כמו 400 אסירים. הסיבה שהשביטה הזו נחשבת משמעותית היא שנהרג אסיר ראשון במהלכה, זאת אומרת, במהלך שביטת הרעב. כן. לא, סליחה, לא מרעב, הוא מת כתוצאה מההכלה. מה שהיו עושים עם האסירים, מי שהרגישו שכן נשקפת איזושהי סכנה לחייו, היו מאכילים אותו בכוח, והאסיר הספציפי הזה לא עמד בדבר הזה, והוא נהרג. בעקבות הדבר הזה, באמת, העיתונות מצד אחד וארגוני זכויות האדם, במיוחד הצלב האדום מצד שני, מתחילים מאוד להתעניין במה שקורה בתוך בתי הסוהר, והשביטה הזו גם לא מיידית, זאת אומרת, 7 ימים האלה נגמרים והאסירים חוזרים לאכול וזהו, אבל בעקבות ההתעניינות של הצלב האדום, באמת, הדרישות האלה שלהם להאריך במקצת את הזמן שמותר להם לטייל ביום, זה משהו כמו, זה עלה מחצי שעה ביום לשעה ביום, הם מקבלים בגדים ומקבלים גם כלי כתיבה. לגבי הכלי כתיבה, אני אזכיר כאן איזושהי דמות שהיא משמעותית לסיפור של האסירים. אדם בשם אבו עלי שהין, הוא נולד ברפיח, הוא נחשב מהראשונים של פתח, מהמקיימים של פתח, ביחד עם ערפאת בקהיר. הוא מגיע לגדה כדי לעודד את התנועה הלאומית הפלסטינית, ואחרי הכיבוש ב-67 הוא נעצר. מגיע לבתי הסוהר ומנסה שם בעצם להתחיל את מה שהוא קורא למהפכה הרעיונית שלו. הוא מנסה להנחיל ערכים לאומיים לאסירים. אחרי שהוא מגיע לבית הכלא, הוא אומר שכשהוא הגיע לשם הוא ראה מולו חבורה של בורים לא מאורגנים בשום צורה, והוא חשב לעצמו איך אנחנו אומרים לנצח, כן, אנחנו, כלומר הפלסטינים, איך אנחנו אומרים לנצח עם האנשים האלה, והוא מחליט באמת להתחיל לארגן אותם. את מה שהוא מספר, שאת כל הדפים שהאסירים מקבלים כתוצאה מהשביטה הזו, הם כולם נתנו לו, והוא כתב איזשהו ספר בבית הסוהר. הספר הזה נכנס לפנתיאון, כן, של הלאומיות הפלסטינית. אז זה, שוב, אבו עלי שהין והתפקיד שלו באשקלון. אחרי זה מעבירים אותו לבית כלא אחר. מבחינתו זה דווקא דבר טוב, כי שם הוא מצליח שוב להנחיל את הערכים הלאומיים לאסירים בכלא החדש הזה שהוא הגיע אליו. התמונה הזו, שוב, היא מ-1970, אנחנו רואים כאן, לא רואים כל כך, אבל יש כאן אסירים שעוסקים בהתקנה של רשת צל צבאית, שנועדה, כן, לשימושים צבאיים, טנקים, דברים כאלה. זאת השביטה המשמעותית הבאה ב-1973, כלומר 3 שנים אחרי שהתמונה הזו מצולמת. האסירים מחליטים שהם רוצים
להפסיק לעבוד בעבודה מייצרת. תמונות מהסוג הזה יוצאות החוצה, המשפחות שלהם רואות שמה זה הסירים שלנו עובדים עבור הצבא הישראלי, יש גם איזשהו רעיון, רעיון באלף שנותן נציב שירות בתי הסוהר, שבה הוא מתגאה שזה מה שקורה לאסירים בתוך בתי הכלא. וכתוצאה ספציפית מהרעיון הזה, האסירים יוצאים לשביתה, הם רוצים להפסיק לעבוד בעבודה שהם קוראים לעבודה מייצרת, הם מסכימים לעבוד בעבודה שנקראת עבודה משרתת, כלומר לנקות את התא שלהם, לנקות את החצר, לעבוד בשיבוצים בכלא, להיות אינסטלטורים של עצמם וכן הלאה. עשו בעבודה משרתת, הם מוכנים לעבוד. אגב, השכר הוא משהו כמו 3 שקלים ביום, משהו כזה, אבל שוב, זה בגדול הם מגדירים את זה כלטובת האסירים, ולכן הם מוכנים לעשות את הדבר הזה. שירות בתי הסוהר מנסה להילחם בשביתה הזו, בשביתת העבודה הזו, הוא מטיל על האסירים עונשים, אבל בסופו של דבר הם באמת מקבלים את מבוקשם ומפסיקים לעבוד בעבודה מייצרת. שביתה נוספת באשקלון ב-76, אתם יכולים לראות, היא נמשכה במשך 45 ימים, שהופך אותה לשביתה הארוכה ביותר של קולקטיב, משהו כמו 420 עצורים שובתים רעב בשביתה הזו. את המטרות שלה אתם יכולים לקרוא, שוב בגדול, לשפר את תנאי הכלייה שלהם. אחרי 45 ימים האלה, האסירים חוזרים לאכול למשהו כמו חודש, ואז שהם רואים שההבטחות שניתנו להם לא מקוימות, הם חוזרים לשבות לעוד 21 יום. אחד מהאסירים שראיינתי מספר ששר המשטרה, שלמה הלל, בזמנו הבטיח להם שיקלו הרבה מאוד תנאים, ובסוף מה שהם קיבלו זה מסרקים. שוב, זה לדברי האסיר, הם קיבלו עוד כמה דברים שהם יכולים לקנות בקנטינה, וזה הכל. אני שאלתי את שלמה הלל על זה, ראיינתי, זאת אומרת, כמו שהכתוב בהזמנה, במסגרת המחקר הזה אני גם ראיינתי נציבי שירות בתי הסוהר לשעבר ושרי משטרה, סלש ביטחון פנים לשעבר, ואז שלמה הלל אומר שהוא לא זוכר בכלל את האירוע הזה, שזה לא נחרט מבחינתו כמשהו משמעותי. השביתה הזאת ב-76 היא נחקרת במסגרת חקירה של משרד מבקר המדינה, שאת הדוח שלו אפשר לראות בגנזך המדינה. מה שמעניין בדוח הזה מבחינתי זה איזושהי גרסה ראשונית שלו שיש בה מחיקה. תמיד שעושה עבודה ארכיונית יודע שדווקא המקומות שנמחקים ולא מופיעים בדוח הסופי אלה המקומות המעניינים. שוב, זה מתוך הדוח, הוא יוצא בינואר 77, כן, אז החלק המחוק לדברי נציבות בתי הסוהר, מאחר והאסירים האלה מקבלים תנאים דומים לתנאים ששררו בשטחים המוחזקים לפני 1967, הם ישנים ללא מיטות אלא על מזרונים. בבתי הכלא בשטחים המוחזקים ניתנו לאסירים בזמן השלטון הערבי מחצלות, בהתאם לכך מקבל כל אסיר 2 מזרוני גומי ספוג במקום המחצלת מקש. כן, אז שוב, זה דבר שנראה בסופו של דבר לאותו נציג של משרד מבקר המדינה כלא ראוי ונמחק, אבל אפשר להניח שכן, יש כאן איזושהי תפיסה, כן? זאת אומרת, בכל מקרה, תחת השלטון הערבי ובכלל במדינות המוסלמיות הם היו זוכים ליחס די קשה, ולכן היחס שלנו בבתי הכלא הוא משהו שהם יכולים להתרגל אליו. בהקשר של המזרוני גומי האלה, אז מי שראה את התמונה שאיתה התחלתי, יש שם תמונה מכלא נפחא שבה מצויים אותם מזרוני גומי. באמת השביתה הגדולה הבאה קורית בכלא נפחא ב-1980. כלא נפחא נפתח במטרה להכיל בתוכו את כל האסירים שנחשבים מנהיגים. ברעיון עם שר המשטרה באותה תקופה, שלמה הלל, הוא היה שר המשטרה בתקופה שבה נבנה כלא נפחא, נציב שירות בתי הסוהר היה אריה ניר באותה תקופה. שלמה הלל, שהוא מציע, בגלל שהם רוצים לקחת את כל האסירים שהם יותר פעילים, שעושים בעיות בכלא וכן הלאה, הוא מציע לנציב שירות בתי הסוהר אריה ניר לקרוא לכלא הזה על שמו, ניר גנים, כן, המילה ניר גנים. הוא כמובן אומר את זה כהלצה, אבל אפשר כאן גם לראות משהו מהכוונות והיחס לאסירים באותה תקופה. זה באמת נחשב לכלא מאוד מאוד קשה, כלא נפחא. הוא מחזיק בסך הכל 50 אסירים בתקופה הראשונה הזו, אבל הוא, זאת אומרת, באמצע המדבר, כן?
האסירים, הכלא הזה נפתח בראשון למאי 1980, האסירים אומרים שמאוד קשה להם לנשום שם, יש שם איזה שהם חלונות מאוד צרים בתאים, וזה נחשב לכלא עד היום למעשה עם התנאים הכי קשים מתוך בתי הכלא הגדולים של שירות בתי הסוהר, והם יוצאים לשביתה משהו כמו חודשיים אחרי שהכלא הזה נפתח, שביתה שנמשכת 33 ימים. דבר ראשון, הם מבקשים אוויר, הם אומרים שקשה להם לנשום. לאה צמל, עורכת הדין, מספרת שהיא זוכרת מאוד את ההפגנות הסוערות שהיו באותה תקופה בתמיכה באסירים, שהסיסמה שלהם הייתה הווה הווה לסיג'נת אל נפחה, זאת אומרת, אוויר אוויר לאסירי נפחה, זאת הייתה הדרישה המרכזית בהפגנות האלה. שוב, שיפור האוכל, שיתנו להם להכניס ספרים לבתי הכל ושיעריכו את משך הטיול היומי. השביתה הזו, קודם כל היא דוקעה בשימוש בכוח רב מאוד, והיא מאוד גם נחרטה בזיכרון הקולקטיבי הפלסטיני, בעיקר מכיוון שנהרגו במהלכה שני אסירים, רסם חילווה מג'באליה ואלי ג'אפרי מדהישה, הם נהרגים משהו כמו שבוע אחרי שהשביתה הזו פורצת. שוב, כמו האסיר שאותו הזכרתי מקודם, גם הם הואכלו בכפייה. אחרי כמה ימים שהם נחלשו, לקחו אותם לבית החולים של שירות בתי הסוהר, שנמצא בכלא רמלה, והדרך שבה הזנה בכפייה מתבצעת זה לקחת צינור, להחדיר אותו לקיבה של האסיר. הצינור הזה, לפי מה שהאסירים אומרים, הוא מוחדר באלימות מאוד רבה, ובמקרה של שני האסירים האלה, הצינור מגיע לריאות שלהם ובעצם חונק אותם, הם נהרגים במקום. אסיר נוסף נפצע מאוד קשה גם בבית החולים כתוצאה מאותה פעולה, ונפטר שנתיים וחצי לאחר מכן. ישחק מג'רה קוראים לו, נפטר שנתיים וחצי לאחר מכן בכלא באר שבע. בגלל המוות של האסירים האלה, בעיקר שני האסירים הראשונים שנהרגו, התקשורת, שוב ארגוני זכויות האדם, וגם הממשל הישראלי מתחיל להתעניין בנעשה בבתי הכלא בצורה יותר משמעותית, ובאמת גם המצב בכלא נפחה משתפר שוב במידה מסוימת, אבל זה עדיין, כן, עכשיו לכלא הקשה יותר במשך תקופה ארוכה. שביתת הרעב האחרונה שאני אדבר עליה בפירוט מתרחשת בספטמבר 92, נמשכת בסך הכל 15 יום, אבל היא נחשבת לשביתה מאוד גדולה, או לשביתה הכי גדולה בעצם, משתתפים בסדר גודל של 7,000 אסירים, כלומר כל האסירים הפלסטינים בתוך בתי הכלא הישראלים. מי שמנהיג את השביתה הזו הוא כדור הפארס, הוא דמות מאוד מוכרת בפוליטיקה הפלסטינית, שר לשעבר, יושב ראש מועדון האסיר הפלסטיני, ובין היתר הוא חבר ביוזמת ג'נבה. הוא מספר על השנים, על השביתה הזאת שהייתה מבחינתו השיא של הקריירה הציבורית שלו. ברעיון שערכתי איתו, מספר שהחברים שלו בתוך בתי הכלא, היועצים שלו, כולם אמרו לו שכדאי להפסיק כבר את השביתה הזו, שהשגנו מספיק, ששר המשטרה, משה שחל, בזמנו כבר מסכים לתת להם משהו שמרצה אותם, והוא התעקש שהמצב הפוליטי מבחינתו והמצב של האסירים, כלומר כוח העמידה שלהם, מבחינתו הוא כזה שאפשר עוד להמשיך בשביתה הזאת. ובסופו של דבר באמת מי שנכנע לכאורה, או לא לכאורה, נכנע, פשוט לא כניעה צבאית נקרא לזה, זה באמת שר המשטרה. שחל, עוד משהו שקורה בשביתה הזו זה שנציב שירות בתי הסוהר מפוטר למעשה. נציב שירות בתי הסוהר באותה תקופה זה אדם בשם גבי אמיר, הוא לא מקבל עליו את מה ששחל רוצה לתת לאסירים, הוא יוצא כנגד שחל ושחל בסופו של דבר מפטר אותו. עוד סיטואציה מעניינת שקורית בזמן השביתה הזו זה שראש הממשלה יצחק רבין, בממשלה שהוקמה רק זמן קצר לפני שהשביתה הזו מתחילה, לוקח את שחל לסיור בעזה ומראה לו את הפגנות התמיכה המשמעותיות שיש לטובת האסירים, ואומר לשחל תפסיק את השביתה הזו, תראה מה קורה בשטח. הרבה אנשים נהרגים גם ממש בהפגנות, לא בתוך בתי הכלא, אבל כתוצאה מההפגנות שקורות, ושוב רבין אומר לשחל שצריך לגמור עם השביתה הזו. אגב, שחל ברעיון שערכתי איתו לא מאשר את הסיטואציה הזאת, הוא אומר שהדבר הזה לא קרה, אבל יועץ אחר שלו אומר שזה כן קרה. זאת אומרת, אני שמעתי על זה מאיזשהו יועץ של שחר, אז אפשר לשים סימן שאלה מסוים אם אתם רוצים על המאורע ההיסטורי הספציפי הזה.
שוב, בסופו של דבר, האסירים באמת מקבלים הרבה מהדרישות שלהם, זו נחשבת לשביתה פורצת דרך. כל הדברים שאתם רואים כאן, כן, מצליחים לקרוא, אולי מי שמאחורה לא, אני אקריא. לסגור את אגפי הבידוד, להאריך את ביקורי המשפחות, לשפר את הטיפול הרפואי, כלומר, לקצר את זמן המתנה לרופא ודברים מהסוג הזה. להכניס תנורי חימום, רדיו, טלוויזיה, בשלב הזה אגב רק ערוץ אחד מהטלוויזיה. מאווררים, פלטות, פלטות זה דבר מאוד משמעותי, אסירים בעצם מהשביתה הזו יכולים להתחיל לבשל בתוך התאים שלהם, להכין אוכל לבד, את האוכל הזה הם קונים מהקנטינה שיש בבתי הכלא, מזלג חימום, לימוד באוניברסיטה הפתוחה וכן הלאה. שוב, אלה חלק מהדברים שהאסירים מצליחים להשיג באותה תקופה. אני אציין שגם כאן, במהלך השביתה הזו, נהרג אסיר, חוסיין נימר עובידאת שמו. הזכרתי את גבי אמיר, אני רוצה להזכיר עוד נציב שירות בתי הסוהר, שגם הוא מתפטר כתוצאה מההתנהלות שלו מול האסירים. אדם בשם דוד מימון, הוא היה אלוף בעזה בזמן המלחמה של אריאל שרון בטרור באותה תקופה, הוא ממונה לאחר שירות הצבאי שלו לנציב שירות בתי הסוהר באמצע שנות ה-80, מאוד מקשיח את התנאים של האסירים, הוא מנסה בעצם אולי, כמו שהוא נלחם בטרור בעזה, לעשות את זה גם בשירות בתי הסוהר. כתוצאה מהקשחת התנאים, האסירים מחליטים להתמרד כנגדו, חמישה אסירים מקבלים הוראה לברוח מכלא עזה, הם מצליחים לברוח, וכתוצאה מהבריחה הזו דוד מימון מתפטר, הוא היה בסך הכל 10 חודשים נציב שירות בתי הסוהר, עשו כמו גבי אמיר, יש לנו עוד דוגמה לנציב שלא מסיים את הקדנציה שלו בגלל דברים שקשורים ליחס לאסירים. אלה ציטוטים של אסירים שראיינתי שקצת יכולים לתת את התחושה לגבי החברה של האסירים, כלומר אם אמרנו שאבו עלי שהין נכנס לבית הסוהר ב-1967, הוא רואה איזושהי חברת אסירים שהיא מפורדת, בתהליך מאוד ארוך, בסופו של דבר כן נוצרת חברה של אסירים, תנועת האסירים הלאומית, בתוך בתי הכלא, שוב, כמו שאפשר לקרוא מהציטוטים, אתם מצליחים לקרוא? כן. אז זו באמת איזושהי חברה מאוד מגובשת, האסיר הספציפי הזה, הוא חבר בחזית העממית לשחרור פלסטין, הוא לפחות היה חבר בזמן תקופת המאסר שלו, הוא היה עצור בין 75 ל-85, כלומר, באמת בתקופה הראשונית יחסית, ושוב, הוא מתאר איזושהי מציאות של תחושת ביחד, כן, מאוד חזקה, במשפט האחרון, כן, הוא אומר, אני היום מרגיש בניחור, אני התחנכתי לחשוב על אחרים, והיום אם אתה חושב על אחרים, אתה אבל, כלומר, המציאות שאחרי בית הסוהר מאוד הכזבה אותו מבחינתו, והוא לא, הוא אומר שהיה לו קשה להתמודד עם המצב, ובאמת, בשנות השיא של תנועת האסירים הלאומית, מה שנקרא, יש לה כוח מאוד חזק, לא רק בתוך בתי הסוהר, מבחינת לדוגמה, ההישגים שדיברנו עליהם בשביתת הרעב הזו ב-92, אלא גם מחוץ לבתי הסוהר, האסירים נחשבים למנהיגים של הפוליטיקה הפלסטינית באופן כללי, יש להם כוח השפעה מאוד רחב, מכתבים שהם מפרסמים, מתפרסמים בעמוד הראשון, מכתבים שמצליחים להבריח מתוך בתי הכלא, כן, מתפרסמים בעמוד הראשון של העיתונות הפלסטינית, מוקם מועדון האסיר, שהוא איזושהי התארגנות של אסירים אחרי שהם משתחררים, הפגנות לשחרור האסירים מתרחשות על בסיס קבוע, יש עד היום, יש את יום האסיר הפלסטיני, 17 באפריל, בכל שנה, שהוא שוב איזושהי דוגמה לעוצמה ולהשפעה שיש לאסירים על החברה הפלסטינית עצמה. בהקשר של התנועה הפלסטינית, אני אדבר קצת על המבנה הארגוני בתוך בתי הכלא, זאת אומרת, משנות ה-80 האסירים כבר מתחילים להיות מאורגנים בצורה מאוד מאוד חזקה, יש להם סוג של מדינה בתוך בתי הסוהר עם רשות מחוקקת, מבצעת ושופטת. הרשות המחוקקת זה, דוגמה, זה מחולק לפי ארגונים, אז בארגון פתח יש 21 חברים בגוף המחוקק נקרא לזה, איזושהי מועצה
הכללית, שהם נבחרים בבחירות דמוקרטיות פעם בחצי שנה, ה-21 האלה בוחרים מתוכם 15, וה-15, שוב, 15 אסירים, בוחרים מתוכם 7. המטרה של התהליך הזה זה כדי שבסופו של דבר הנהלת הכלא יהיה לה קשה יותר לגלות מי הם השבעה, מי הם האסירים שבאמת שולטים בסופו של דבר באסירים כולם. השבעה האלה, שוב, 7 אסירים בארגון פתח, הם הרשות המבצעת של הכלא, הם אלה שמקבלים את ההחלטות, מתוכם הם ממנים גם איזשהו מנהיג, ויש גם רשות שופטת, זה איזושהי ועדה שנקראת הוועדה המנהלית, האידארה, שאחראית על המשמעת של האסירים, כן? זאת אומרת, חוץ מהתקנות של שירות בתי הסוהר, יש גם משמעת מאוד חזקה של האסירים עצמם, אז נגיד שירות בתי הסוהר קובע שיש 3 פעמים ספירה ביום, והאסירים פחות או יותר קובעים את שאר הלוז, שוב, שהוא לוז פנימי, אז לדוגמה, בין השעה 9-11, האסירים חייבים לקרוא ספר, כן? אני מדבר עדיין על שנות השיא של ההתארגנות הפנימית בתוך בתי הכלא, אז שוב, אסירים חייבים לקרוא ספר. בחזית העממית יש לדוגמה גם ישיבות. פעם ב5 שבועות כל אסיר צריך להציג את הספר שהוא קרא ולדבר עליו מול חברי התא שלו. הנתינים, כן, של הרשות המחוקקת הזו הם חברי אותה תנועה, כלומר, הוועדת אידארה של פתח אחראי רק על האסירים של פתח, כלומר, אם, שוב אני אתן עוד דוגמה, אם אסיר של פתח נתן סתירה לאסיר אחר, העונש שלו זה 10 מלכות, זה תקנון, קבוע. אז אם נתן סתירה למישהו מהחזית? בגדול מי שאמור לפתור את זה, זה הארגון שלו, כן, הוא שופט אותו, אבל יש גם ועדה שנקראת ועדת הדיאלוג, שבה יש חבר אחד מכל ארגון, שהוועדה הזו היא, זאת אומרת, סוג של ועדה עליונה אם נרצה, שאחראית בין היתר על התקשורת בין הארגונים, כן, שחבר בה אסיר אחד מכל ארגון, כלומר פתח, חמאס, ג'יהאד, חזית עממית, חזית דמוקרטית, ומסדרים את זה. עכשיו שוב, אני לא רוצה לצייר כאן מצב של איזה חברה עם שליטה מוחלטת, כן, ברור שיש בעיות, יש הרבה מאוד, זאת אומרת, בהקשר של בין ארגונים, אז יש לעתים תגרות נגיד בין ארגונים, דברים קורים, אבל בשורה התחתונה יש ארגון פנימי של האסירים שהתפקיד שלו זה לסדר את הדברים האלה. אוקיי? אז זה דבר שהאסירים מעידים שבשנות ה-70 ובשנות ה-80 באמת מצליחים לעשות. אוקיי? אז שוב, הבחירות דיברתי, עוד ועדות שיש, ועדת התרבות או השכלה שאחראית לארגן בין היתר דיונים על כל מיני נושאים, גם דיונים שהם בין ארגוניים, כלומר איזשהו דיבייט, נגיד, בין חבר של חמאס וחבר של פתח, שמתווכחים על איזושהי סוגיה, גם דיונים פנימיים בתוך הארגון, השפעתה של הקמת מפלגת קדימה על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, זו דוגמה שאחד מהאסירים נתן לי. עצוב, יש ועדת כספים, הרבה מאוד ועדות, כן, שהן מסדרות את החיים של האסירים. הוועדות האלה במידה מסוימת קיימות עד היום, אבל היום המצב של הארגון הפנימי של האסירים הוא מעט שונה. כלומר, הם אומרים שזה מאוד עוזר לצד הישראלי שיש איזשהו מנגנון שליטה, זה משהו פנימי של הפלסטינים, זה משהו שחוסך כוח אדם, לדוגמה, זאת אומרת, במקום ללכת ולהוציא איזשהו אסיר, אתה יכול פשוט להגיד לנציג שיוציא איזשהו אסיר, או במקום שאתה תארגן את תורנויות הניקיון באגף, מנהיג של אותו תא של אסירים, לכל תא ממש יש מנהיג, גם התא הזה הוא 2 אנשים, אז המנהיג של אותו תא הוא זה שעושה את הדבר הזה, ובגדול הם אומרים שזה לא כל כך טוב מבחינת האינטרסים של ישראל, אבל זה משהו שאנחנו קיבלנו. יש נציבים, אורית אדטו לדוגמה, שהייתה נציבה בין 2000 ל-2003, היא אומרת שהיא נלחמה בזה והיא הצליחה, באמת היא יכלה לדבר עם האסירים, יש כלל פנימי אצל האסירים שאיש סגל משירות בתי הסוהר לא יכול סתם לגשת לאסיר ולדבר איתו. הוא צריך ללכת לדובר של האסירים ולדבר. אז אורית אדטו אומרת שהיא בתקופה שלה כן שינתה את זה. אני חייב להודות שאני הייתי קצת סקפטי כשהיא אמרה את זה. בהקשר של ההדחה של דוד מימון, אז נציב שירות בתי הסוהר שהחליף את מימון, סיפר לי שמימון נכנס לכלא בפעם הראשונה, בא לדבר עם איזה אסיר, והאסיר אמר לו, אני לא יכול לדבר איתך,
תדבר עם, עם הדובר, ואז בתגובה מימון אמר לאסיר הזה, אני לא זוכר את הציטוט המדויק, אז אני לא רוצה לחטות בלשוני, אבל זה, המילה אמא שלך הייתה מעורבת בתגובה, זאת אומרת, הנציב שהחליף את מימון אמר שזה קצת דוגמה לאיך שמימון התנהל, אז שוב, גם מימון לא רצה לקבל את הדוברות של האסירים, אבל שוב, כאמור, זה לא מהלך שהצליח. אז לגבי הירידה בכוחה של תנועת האסירים, אז המצב שתיארתי הוא נכון במידה ניכרת לשנות ה-70, 80 ותחילת שנות ה-90, כשאוסלו מאוד משנה את המצב בתוך בתי הכלא. קודם כל, הרבה מהאסירים משתחררים, האסירים שהיו מנהיגים, שארגנו את התנועה, משתחררים, וגם האסירים שנשארים מתחילים לחשוב על השחרור שלהם, רוצים להשתחרר וקצת לדאוג לעצמם, זה מה שסותר את מה שאמרנו קודם שהם כולם מקשה אחת. עוד משהו שקורה בזמן אוסלו זה איזשהו חיכוך מאוד גדול בין חמאס לפתח, זאת אומרת, עד היו חילוקי דעות כמובן גדולים, גם לפני אוסלו בין חמאס לפתח, אבל בסופו של דבר שני הארגונים האלה היו ביחד כנגד שירות בתי הסוהר מבחינתם. באוסלו המצב הזה משתנה ובאמת מתחיל פילוג מאוד גדול בפוליטיקה הפלסטינית באופן כללי, כמו שכולנו יודעים, אבל גם בבתי הכלא מתחיל איזשהו פילוג, דבר שמאוד מחליש את הכוח של האסירים. ושוב יש כאן איזשהו ציטוט של אסיר אחר, האסיר הזה היה בכלא בין 82 ל-85, השתחרר בעסקת ג'יבריל, שזו עסקה שהשתחררו 1,160 אסירים, ואז חזר לכלא ב-87 והשתחרר ב-2011 בעסקת שליט. כן, אז יש כאן איזושהי השוואה בין מאבק האסירים של תקופה אחת לתקופה אחרת. יכולים לקרוא כאן עוד כמה ציטוטים, שוב, בין התנאים של שנות ה-70 וה-80 לבין התנאים שאחרי אוסלו ובמידה מסוימת הם שוררים עד היום. אני אתייחס לציטוט האחרון, שני הציטוטים הראשונים מתוך רעיונות שאני קיימתי, הציטוט האחרון הוא מתוך ספר, או מתוך מאמר של אסיר שהוא עדיין נמצא בכלא היום, הוא פלסטיני אזרח ישראל בשם ווליד דקה, הוא מבריח את המאמר הזה החוצה מבית הכלא, והוא מתפרסם באיזשהו ספר שיצא ב-2011. אני אקריא לטובת מי שלא מצליח לראות מאחורה. The IPS, the Israeli Prison Service, enables the Palestinian prisoners to purchase food and even makes it necessary. It is as if they tell the Palestinian prisoner, eat, drink, stay busy with such needs as long as you don't become a subject who understands and interprets his reality and thinks of its own destiny as well as that of his comrades. כלומר, ווליד דקה הולך כאן איזשהו צעד נוסף. הוא תוהה בכל רם והלכתיו, האם השיפור של תנאי הכלייה באמת נעשה במידה מסוימת אפילו בכוונה כדי לפגוע באסירים, כלומר, כדי לשפר את הרמה החומרית של האסירים על חשבון הראות שלהם אחד עם השני. אז זאת טענה שבאמת היא נפוצה במידה מסוימת בבתי הכלא של היום. כן, אז שוב, אתם יכולים לראות את אותה התייחסות לזה גם בשני הציטוטים הראשונים. עוד משהו שאסירים אומרים בהקשר הזה הוא ספציפית לגבי אוסלו. אסירים שנשארו בכלא בזמן אוסלו, כמו אותו אסיר שהזכרתי קודם, זה שהשתחרר בעסקת שליט, אז מתארים את המצב אחרי אוסלו בתור תקופת האלף. אלף, אין לזה תרגום בעברית, זה מין סק כזה שמלבישים על הפה של סוס כדי שהוא יוכל לאכול, מין אבוס, אבל שוב, סק שמעביס את הסוס, והסק הזה גם אם נרצה ללכת עם הדימוי הזה מונע מהסוס לפתוח את הפה שלו. כן, אז האסיר הזה אומר שבזמן אוסלו מלעיתים את האסירים בכל מיני מאכלים מבחוץ, הצלב האדום, הארגונים הפלסטינים, זאת אומרת, יש פגישות קבועות בין שר המשטרה, או בתקופה הזאת כבר השר לביטחון פנים הישראלי, לבין שר האסירים הפלסטיני. באמת, שוב, הרבה מאוד מזון נכנס
בתוך בתי הכלא, שהאסירים, או לפחות האסיר הזה, אומרים שהם הרגישו שזה משהו שבין היתר נועד להשתיק את הביקורת שלהם על תהליך אוסלו. הביקורת של האסירים שלא שוחררו על הסכם אוסלו, כן? זאת אומרת, זה היה משהו מאוד גדול באותה תקופה, היו גם שביתות רעב ספציפית על הדבר הזה, כן? שהם מאוד התאכזבו שלא כולם השתחררו. בכלל, היו מן הסתם הרבה מאוד תקופות, שביתות רעב שדילגתי עליהם, כן? התייחסתי רק לרציניות. שביתה מאוד חשובה נוספת קורית ב-2004. השביתה הזו נכשלת כליל. זאת שאם אתם זוכרים שברגותי מצולם אוכל בתא שלו וכן הלאה, והשביתה הזו אפשר לראות באיזשהו סמל ההיחלשות של תנועת האסירים. כלומר, זה שהשביתה הזאת פשוט נשברת. היו שביתות גם שנשברו קודם, כן? שביתות שלא השיגו כלום, אבל הם אף פעם לא היו בהיקף כזה. כלומר, הייתה שביתה ב-91 בכלא נפחה, 17 יום האסירים שבתו, לא קיבלו כלום, פשוט הפסיקו את השביתה. אבל זאת שביתה, השביתה של 2004, היא של כל בתי הכלא. שוב, זו דוגמה נוספת להיחלשות של תנועת האסירים. הדבר הזה מוביל אותי קצת למחקר שלי, ועם זה אני אסיים. אז שוב, מה שאני מתעניין בו זה יותר הצד הישראלי, השיקולים של קובעי המדיניות הישראלים בתוך הסיפור הזה. אז לדוגמה, את הטענה של ווליד דקה לגבי זה שבין היתר השיפור של התנאים נועד, שוב, בדרך עקיפה כלשהי, גם להחליש את האסירים. אז שוב, אלה מסוג הדברים שמעניינים אותי, האם מה קובעי המדיניות הישראלים חושבים על זה, וגם האם יש איזו כוונה לשנות במידה מסוימת את הפוליטיקה של האסירים, להפוך אסירים למתונים יותר ביחס לדוגמה לעמדה שלהם כלפי הפתרון של הסכסוך וכן הלאה. אז קודם כל אני רוצה להגיד שאני עוד לא סיימתי את הרעיונות שלי, ולכן כל מה שאני אומר עכשיו מבחינתי עוד בגדר השערה. אבל שוב, יש התייחסויות של גם נציבים וגם שרים כלפי ההשפעות ארוכות הטווח של הסכסוך, חלק מהם מופיעות כאן. אז עמוס הזן היה נציב שירות בתי הסוהר בין 97 ל-2000, הוא מדבר על זה של תנאי כליאה נוחים עושים אותך מתון, כן? שנוחות באופן כללי זה משהו שהוא חשב עליו, שנוחות זה אכן דבר שממתן. אורית הדאטו, נציבה בין 2000 ל-2003, מדברת על ההשפעות, לאו דווקא המכוונות, אבל בכל זאת השפעות של ישיבה בבית סוהר על העמדה כלפי הסכסוך. היא מדברת על זה שאסירים בזמן שהם בכלא, אין להם ברירה, אלא לראות ישראלים, לחשוב קצת על איך ישראלים עובדים באופן כללי. זאת אומרת שאסירים מתחילים לדבר עם סוהרים בשפה משותפת, לא רק במובן הזה שהם מתחילים לדבר עברית, שזה משהו, זה הקורס הכי נפוץ, כן, בבתי הכלא, ללמוד עברית, אלא גם מהבחינה הזו שהם מכירים את מערכת המושגים הישראלית, את המנטליות, אם תרצו, הישראלית וכן הלאה, וזה הופך אותם לאיזשהו פרטנר קצת יותר אפשרי מאשר אסירים שלא ישבו בבתי הכלא. שוב, אורית הדאטו גם אומרת, היא אומרת את זה בראיונות בטלוויזיה גם, היא פרסמה את זה בכתב באיזשהו מקום, שגם זה לא מקרי שהמתונים יותר מבין ההנהגה הפלסטינית בזמן הסכמי אוסלו, הם היו גם אסירים לשעבר, כן? אז שוב, גם זאת תזה שקיימת. רוני מילו היה שר המשטרה בין השנים 90 ל-92, כן, אז אפשר לקרוא את הציטוטים שלו. האלטרנטיבה, אני מתחיל מאמצע הציטוט הראשון, האלטרנטיבה שלך היא או לפתח בכלא ליבוי של שנאה, או לפתח בכלא, הייתי אומר, הידברות מתקבלת על הדעת. אני הייתי בעד ההידברות המתקבלת על הדעת, ובעד תנאים אנושיים כמה שניתן. זה איזשהו ציטוט שלו מתוך הרעיון שקיימנו. ליברלית, אז יכולים לקרוא גם את הציטוט שלו. כן, אז זה עוד דוגמה, שוב, לזה שיש לפחות, כן, שוב, זה מה שהנציב הזה לפחות אומר, שהייתה איזושהי מחשבה ארוכת טווח, כן, ביחס לתנאים, כן, הוא בין היתר חשב על האופק המדיני, כן, כשהוא קבע את מדיניות הכליאה הישראלית בתקופתו. כן, טוב, אז אני אסיים באמת כאן עם הציטוט הזה של רפי סוויסה. באמת, שוב, הייתה תקופה לפחות מסוימת
שוב, אני מדבר על שנות ה-80 לדוגמה, והשנים של אוסלו, שחלק ממקבלי ההחלטות הישראלים חשבו שיש לכלא איזושהי השפעה ארוכת טווח, שאפשר באמצעות הכלא, אולי במידה מסוימת, להשפיע לטובה על הסכסוך, אם לא, לפחות בצורה מצומצמת, לא להפוך את האסירים ליותר קיצוניים. אני אגיד שהדבר הזה נכון לתקופה היסטורית מסוימת בלבד. אני לא ראיינתי את יעקב גנות, שהיה נציב שירות בתי הסוהר, אחרי אורית אדטו, כלומר, מאמצע 2003, עד 2007, אבל אין ספק שאחרי האינטיפאדה השנייה, המדיניות ספציפית של יעקב גנות, נציב שירות בתי הסוהר, ושל המערכת באופן כללי, משתנה. כלומר, אין ספק שבהווה שלנו אין איזשהו ניסיון לייצר תהליכים דומים עבור אוכלוסיית האסירים באופן כללי. בהווה, שוב, לא רק שחברת האסירים היא לא מתפקדת כמו שהיא תפקדה בשנות ה-70 וה-80, אלא גם מדיניות הכליאה הישראלית פועלת בדרכים מאוד שונות, יותר קשוחות אם נרצה, ושיש בהן פחות תקווה, לפחות בצורה ישירה, לאיזשהו אופק מדיני. רוני מילו מקבל ירושה, נציב שירות בתי הסוהר בשם שאול לוי. מי שממנה את שאול לוי זה בר לב, שהיה שר המשטרה לפני רוני מילו, ושאול לוי נחשב לנציב שירות בתי הסוהר מאוד ליברלי. זאת אומרת, האסירים, המילה שהאסירים משתמשים בו בהקשר הזה זה רפורמיסט. שאול לוי, הזכרתי קודם, הוא היה זה שאחרי דוד מימון, אז אחרי האירועים שהיו בתקופתו של דוד מימון, באמת שאול לוי נחשב כמישהו הולך לקראת האסירים, ובראיון שלי עם רוני מילון, שאלתי אותו, הצגתי לו כל מיני דברי ביקורת שהיו על מדיניות הכלייה של ישראל, ביקורת פנים ישראלית באותה תקופה, וכלפי שאול לוי, והמילים של רוני מילון היו שזה לא שאול לוי, זה אני. זאת אומרת, הציטוט שהראיתי קודם נאמר בתוך ההקשר הזה. אני חשבתי שאנחנו צריכים לדגול במדיניות הומנית. מבחינתי, זה לא שאול לוי, יש שר מעליו, ושוב, אז זה ההקשר שבו הדברים נאמרים, ובאמת שאול לוי ידוע כמי שבתקופתו אכן ניתנו לאסירים דברים שלא היו בתקופות אחרות. יש כאן את העמדה של האסירים שאומרים שגם שזה התנאים לכאורה נוחים, כן, עדיין הדבר הזה נעשה כדי לשבור אותנו. אנחנו חושבים שמצבנו היה טוב יותר כשהתנאים היו פחות נוחים. אז קודם כל מבחינת מחנות נופש, זאת בוודאי שלא, כן, יש איזה ציטוט, כל מי שחושב שתנאי הכליאה הם נוחים איפשהו בעולם, הוא לא יודע על מה הוא מדבר, כן? זאת אומרת, אף אחד לא טוען ש... או בוודאי שלא אני, שלהיות בכלא זה דבר שהוא נוח או טוב או משהו כזה. ובכל זאת יש תנאי כליאה מסוימים, כלומר שוב, אלה שהיו נהוגים לדוגמה בין 67 ל-80, כן, שהם קשים יותר מתנאי כליאה אחרים, כן? זאת אומרת, יש בכל זאת איזשהו שיפור. עכשיו, אני אסייג כאן עוד משהו. ברור שהשיפור הזה הוא לא כתוצאה בלעדית של הלך הרוח החיובי של נציבי שב"ס ושרי המשטרה. יש כאן הרבה מאוד גורמים, זאת אומרת, לחץ בינלאומי, לחץ של ארגונים, הגורם הראשון כמובן זה הסוכנות של האסירים עצמם, כלומר היציאה שלהם לשביתות רעב, זה משהו שמשנה מאוד את המצב בתוך בתי הכלא. אז שוב, לא מדובר כאן במחנות נופש. אני נזכר פה, אני רגע סוטה לאיזושהי הערה קצרה, משהו קצת על השרירותיות של איך תנאי כליאה משתנים, אפשר למצוא בסיפור של שלמה הלל, שהיה שר המשטרה בין 69 ל-77, הוא אומר, לא עוררין, הוא ממש התעקש על זה, שהדבר שהכי השפיע על המצב ובתי הכלא בתקופה שלו, היה זה שכל מיני בכירים במפאי באותה תקופה נאסרו. וכשבכירי מפאי אחרים התחילו לבקר את אותם אנשים שנכלאו על שחיתות, הם ראו כמה מזעזע המצב בתוך בתי הכלא, ואז זה הכניס את זה לאיזשהו שיח. פתאום היה אפשר לדבר עם שר האוצר וקצת לשפר, לקבל עוד קצת תקציבים, כן? אז זה שוב משהו על השירותיות שבהם הדברים מתקבלים. אז האם יש כאן מחנות נופש? לא, כן? יש שרים אחרים שאני מתעניין בנקודה הזו, אבל דוגמה, אביגדור קהלני, כן? הוא אומר מבחינתו שהיה צריך לעשות את התנאים הרבה הרבה יותר קשים, הוא פשוט לא מצא את הגיבוי הפוליטי לעשות את זה. כן, זה, הוא היה שר המשטרה אחרי שחל. גם עם חמאס נפגשו, זאת אומרת, הרבה... השייח יסין ספציפית הוא דמות שנציבי שב"ס אוהבים להיזכר בו, גם
גם חלק מהשרים, כמי ש... זאת אומרת, היה להם מאוד מעניין לדבר איתו ולהבין את, את הצד הזה של הסכסוך. היו פגישות, אבל אני חייב להגיד שהשאלה הזאת היא מעניינת, אבל אני לא חקרתי אותה מספיק. כלומר, אני חושב שהתשובה אליה נמצאת לא בתחום של מדיניות הכלייה, לא בתחום של שירות בתי הסוהר, אלא דווקא אצל השבק. ועם אנשי שבק אני בכלל לא דיברתי. החריג האפשרי היחיד היה גדעון עזרא, שהיה שר ביטחון פנים ואיש שבק בעברו, אבל לא הספקתי לראיין אותו לפני שהוא נפטר, ולכן אני לא יודע להגיד מה היה ההיקף של הדבר הזה. מהתקשורת, כמו בן אדם, אנחנו יודעים שזה קרה, אנחנו יודעים שהיו תקשורת. אבו עלי שהין מספר על שיחה שהייתה לו עם רבין עוד ב-68, כלומר, תקשורת תמיד הייתה, אבל שוב שרבין היה רמטכ"ל. אבל אני לא יודע להגיד על ההיקף, בטח שלא על ההשפעה שלה, על אוסלו נגיד. מה שמופיע בתקשורת זה, לגבי ספציפית שביתות רעב, יש שביתות רעב של אסירים בודדים, זאת אומרת שמבחינת החברה הפלסטינית, כמובן שהם נחשבים לגיבורים של תקופתם, כן? שוב סאמר עיסאווי, שלפני משהו כמו חודש הגיע להסדר שבו הוא יישב עוד כמה חודשים, בבית הסוהר ואז השתחרר, זו הייתה שביתת הרעב היחידנית, או בכלל, שביתת הרעב הארוכה ביותר, אני לא יודע מספר ימים מדויק, אבל roughly 250, משהו כזה, זאת אומרת המון זמן הוא שבת רעב. העמדה האישית שלי כלפי זה, שוב, שזאת עמדה ישראלית, כן? אני לא מתיימר להיות בתוך השיח הפלסטיני, אבל כשאני ראיינתי את דוד של סאמר עיסאווי, הלכתי למשפט של סאמר עיסאווי, הייתי בבית שלו מספר פעמים, והמחשבות שלי מתרוצצות בראש הם ש... זאת אומרת, כן, אוקיי, זה אדם שנאבק על משהו שחשוב לו, ושזה, זאת אומרת, יש לזה את הערך שלו, ועם זאת, אם חושבים על 7,000 האנשים ששבתו רעב כקולקטיב, לעומת האדם היחיד הזה ששובט היום, זאת אומרת, זה לא רק הוא, זה חדר עדנן, זה אנה שלבי, זה יש, זאת אומרת, הרבה שביתות רעב יחידניות לאחרונה, אז זה מלמד שיש איזשהו שינוי, זאת אומרת, אולי אותו אינדיבידואליזם שהאסירים מדברים עליו, זה משהו שנוכח גם בצורה הזאת של המאבק, כן? זאת אומרת, היום שביתות רעב הן של יחידים ולא של קולקטיב. ולגבי המצב באופן כללי בבתי הכלא, אז שוב, יש ירידה גם בתנאי הכליאה, סביב שליט וכן הלאה, זאת אומרת, חלק מהתנאים של האסירים, אנחנו יודעים, נשללו באופן כללי. אחרי האינטיפאדה הראשונה הייתה מגמה לקחת חלק מהדברים שניתנו לאסירים קודם לכן. לדוגמה, ספרים זה משהו שהם פחות יכולים להחזיק וכן הלאה, אז שוב, יש גם איזושהי מגמת ירידה מבחינת התנאים, זה על רגל אחת. בזמן שליט יש מגמת ירידה, ואחרי האינטיפאדה השנייה באופגל יש מגמת ירידה, אבל אחרי שגלעד שליט שוחרר, אז החזירו חלק מהדברים שלקחו, אבל לא את הכל. זאת אומרת, שוב, הלימודים באוניברסיטה, נגיד, זה משהו שנכון לעכשיו נלקח מהסיבים. אבל אין ספק שלאומיות זה דבר שהוא, גם אם יש לו ראשית או התחלה שהיא קדומה יותר, עדיין יכול להתעצם, אין ספק, שוב, שבתי הכלא הם סוכנים של לאומיות בצורה מאוד מאוד מרכזית. כלומר, שוב, אסיר שנכנס לכלא על זריקת אבנים, כן? איכשהו נכנס לכלא, הוא עובר ועדת קבלה של כמה ארגונים, שואלים אותו לאיזה ארגון אתה שייך. אם הוא ישתייך לפתח קודם, הוא אומר, אני פתח. אם לא, כל ארגון מציע לו משהו, והוא בוחר באיזה ארגון הוא רוצה להיות. אחרי זה יש לו חונך מהארגון, וועדת התרבות שעליה דיברתי קודם, מתחילים לבנות לו תוכנית לימודים. הוא לומד עברית, הוא לומד היסטוריה של הסכסוך, הוא לומד היסטוריה של תנועת פתח. אם הוא בחזית העממית, אז הוא לומד את מרקס, הוא לומד את מאו, וכן הלאה. אז שוב, נחזור לפתח, ברור שהדבר הזה מעצים תחושות לאומיות, הוא מלמד. מה זה? והאנשים האלה, זאת אומרת, הם קוראים לזה, כן, האוניברסיטה הפלסטינית, הם יוצאים משם עם הרבה יותר ידיעות ועם תחושה לאומית הרבה יותר מושרשת בסופו של דבר. אין ספק שבתי הכלא במידה רבה מעודדים, מתוך המבנה שלהם אי אלימות. אפילו האסיר של חמאס, שבשום צורה לא מאמין
בהידברות עם ישראל וחושב שבברזל נלחמים בברזל וכן הלאה, והמשפטים האלה בכל זאת נמצא בכלא שבו פשוט אין לו יכולת, כן, להתנהג באלימות, ולכן גם הקיצוניים שבין האסירים משתתפים בשביתות רעב שהם פרקטיקה מובהקת של אי אלימות וכן הלאה. כלומר, גם מהבחינה הזו, שוב, אני לא, ממש לא חושב ש אסירי החמאס לומדים, נגיד, לאהוב את ישראל או משהו כזה, נהפוך הוא, אבל הפרקטיקה האי-אלימה, כן, בפני עצמה, לי נדמה שהיא מתעודדת מתוקף המבנה של הכלא, כן, מתוקף יחסי הכוחות הבלתי מעורערים שקיימים בו. מבקר המשרד לביטחון פנים, זאת אומרת, בתוך משרד לביטחון פנים או משרד המשטרה, יש אדם שהוא מבקר של המשרד. אז אברהם אדן, ברן, כן, האלוף, עשה את זה יותר מ-10 שנים, לדוגמה, והוא כותב דוחות שבהם הוא מבקר את המצב בתוך בתי הסוהר. נדבר על שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, זה גוף אחד. ועדת הפנים של הכנסת, או עכשיו זה ועדת הפנים ואיכות הסביבה, היא גם באחריותה נמצא שירות בתי הסוהר. חבר הכנסת יהושע מצא, בזמנו נודע כמתנגד מאוד קולני למדיניות הכלייה הישראלית בזמן של שחל. אנקדוטה, יש ישיבה שבה מדברים על התנאים של האסירים, כי יש איזה ועדה, וראש הממשלה רבין אומר לשר המשטרה שחל, הוא אומר לו כמה דברים על תנאי הכלייה, ואז שחל מבקש לקחת את הדוח הזה ולתת אותו למצא, ליושב ראש ועדת הפנים, ורבין ממש צועק עליו, אתה רצית להיות מיניסטר, אתה רצית להיות שר, ואתה מפחד מצעקות של מצא ומשהו כזה. כלומר, יש תהליך של ביקורת שקורה, אבל אי אפשר להגיד שיש לו איזה סמכות אחת, כן? אז יש ספר מאוד מעניין של חוקר פלסטיני אזרח ישראל בשם איסמעיל נשיף, שמדבר על הסוכנות של האסירים בתוך בתי הכלא. זה ספר שהוא כולו על האסירים הפוליטיים הפלסטינים, נקרא Palestinian Political Prisoners, Identity and Community, שבה הוא מדבר בעריכות על הכלי הזה של הגוף, ואיך באמצעות הגוף שלהם אסירים מתקשרים אחד עם השני. יש השיטה שמאוד מוכרת, נקראת פקסים, זה לקחת נייר ולכתוב עליו כתב צפוף, קטן, מאוד מאוד מסרים, לגלגל את זה, לשים את זה על חתיכת בצק נוקשה ולהעביר את זה מתא לתא, זאת אומרת לזרוק. יש טכניקות של להבריח בתוך הגוף מסרים, בין אם זה בין תא לתא בתוך בית הכלא, בין אם זה למבקרים, זאת אומרת, שוב, הברחות, כן? אז הטכניקה העיקרית היא בסוג של פקסים, כן? מכתבים שמועברים בכל מיני שיטות מוזרות. הסוגיה של הקטינים מאוד השתנתה בשנתיים האחרונות. לי יצא לדבר בפני ועדה של האום שהתעסקה בדבר הזה, זאת אומרת, הבעיה הראשונית היא שהחוק הירדני, חבר'ה, השניים שלפני, אתם מפריעים לה לשמוע, החוק הירדני מגדיר קטין כמישהו מתחת לגיל 16 ולא מתחת ל-18. ישראל אימצה את החוק הירדני בכל מה שקשור לגדה המערבית, ולכן עד לפני שנה בערך קטינים בני 16 עד 18 נכלאו עם בגירים, זאת אומרת, בצורה גורפת, וזה למרות שלישראל יש כלא תל מונד שהוא מיועד לקטינים, רק משם מתחת ל-16 נכלא שם, וזה יצר הרבה בעיות. יש דוח של רופאים לזכויות אדם שמדבר על מקרים של התעללות, של אפילו אונס ודברים מהסוג הזה, וזאת הייתה בעיה ארוכה מאוד, כתוצאה מהלחץ של ארגוני זכויות אדם, של ממשלת בריטניה ספציפית ושל האום. היועץ המשפטי לממשלה החליט לשנות את זה, וכיום זה לא המצב. כלומר, יש עוד, בארגוני זכויות אדם, עוד אומרים שיש לפעמים טעויות, שעדיין כן יש קטינים שיושבים עם בגירים, אבל בגדול, כבר החוק בהקשר הזה, נהלי הכלייה שונו, אז נכון להיום לא אמורים להיות כאלה. אני לא יודע את המספר של כמה אנשים, קטינים באופן כללי, נמצאים במשמורת. טוב, אז תודה רבה.